הקורס שלי קודם. חולצן. כשתיארתי את הכדור שלי קודם, אז אמרתי, הוא לכל הפחות נמדד בהיקף של האצבעות שלי ובכל מקום שהן מגיעות אליהן, שזה כדור די גדול מסביבי. גדול כמתיחת אצבעותיי, ואצבעותיי כאמור מגיעות לכל מקום במרחב הזה. אוקיי, עכשיו זה, כשהרגע שהגוף פתוח ככה, כל האנטנות עובדות. האנטנות זה התחושות שמרגישות את הדברים שמגיעים. שככה אנחנו סוגרים אותם, אז לא מרגישים. ככה הן פתוחות, ואז אנחנו מרגישים נוכחות. וזה הסוד של אלה, המאסטרים הגדולים של הקונג פו, או של הטאי צ'י, שהם יודעים שמישהו מגיע אליהם ומגיבים קודם. כי הם הרגישו את זה, וזה נקרא אנרגיה של שמיעה, מתוארת כליסנינג. אנחנו מקשיבים, מקשיבים דרך כל הגוף. ואז ההקשבה הזאת, יש לה הקרנה שיכולה להיות גדולה מאוד. כאשר אתה עומד מאושר, פתוח לגמרי, מול נוף יפה, אתה יכול להיות כל העולם. ולכן על הר גבוה זה עובד עוד יותר יפה, ולכן אנשים מקבלים חוויות שיא מלהיות בהר, שאז ההקרנה שלך יכולה להיות עד אין סוף, כל מה שאתה רואה שלך. פה אנחנו מוגבלים על ידי החלל של הבית, ובתוך החלל של הבית מרגיש את הקיר שם, מרגיש את הנוכחות שלכם, את הקיר פה, הם בערך נותנים לי מעגל. טיפה לפתוח יותר לשם, לא? טיפה ל... כן, זה אוקיי, זה המקום שמאפשר לי כבר לזוז בסדר, לנוע סביבי, סביב עצמי, אבל לא ללכת חס וחלילה, לא להתחיל לעוד. אין איפה. כשנעמדת פה, עמדת בתוך החלל שלי, כפי שנתתי לו עכשיו להתבטא, באמצעות הפתיחה של הטאי צ'י, מכיוון שבאוניברסיטה, לו ראיתם אותי, לרוב זה נראה כך. או ככה. כך עדיין שומר את החלל, בתי השכי פתוחים, הכל פתוח, ולא רואים את הגודל שלי. ככה קצת יותר אפשר לנשום, מכיוון ששני המרידיאנים פתוחים לגמרי. כל דבר שהוא לא זה, במצב של יציבות, עזבת את האצבעות, שאפת, הן נפתחות. זה המקום, בלי המאמץ, אתה רואה, אם אני מנסה לדחוף קצת, חוזר לפה. רפוי לגמרי, כי אין פה קיבוץ, ואין פה התמתחות. רפוי. ולכן, יכול להעביר גלים, שום דבר לא מוחזק, זה הסוד של כפות הידיים. אגודה למטה, אצבע למעלה, ברגע שהן נפתחות נכון, בתנועה של למה מה, כפולה, ברגע שהן נפתחות נכון, כל התנועות עגולות, כולן בשיווי משקל.
זו כף היד, זו גם כף היד שרואים תמונות של ברוסי. שלט באנרגיה הזו, לוחם יותר טוב ממנו. אצלי, הקונג פו זה אך ורק אומנות הגנתית. כמה שיותר גדול ושמישהו יתקרב. אם מישהו יבוא אליי מגרוף, כבר יהיה יותר קטן. עד שהוא יגיע אליי. לא מפחיד. זה הסוד של כפות הידיים. בטייצ'י קצת פחות מדגישים לרוב את הפתיחה של האגודה, מהאגודל של האצבע, אלא מחזיקים את כפות הידיים פה. לכן זה נראה ככה. היאנג סטייל הקלאסי. זה הקוף שלו. זה האן שלו. צלפת שוט. אצלי, כפות הידיים נפתחות למקסימום, כדי שיהיה לי מקסימום הטווח, ולכן הצלפת שוט יכולה לקחת אותי רחוק, וכשהיא מצליפה זה נראה ככה. פשוט, ברגע שזה אותו מרידיאן, אצבע דוחפת, משהו יקרה. אם יש משהו באמצע, עלה לכפות הידיים, בספרי אנטומיה מראים את כף היד כך. מי שמחזיק כך את כפות הידיים, כלומר שטוח, וכל דבר שהוא לא זה, זה יותר שטוח, מי שמחזיק כך, לא יכול לעשות טייצ'י. כל התנועות שלו תמיד יהיו סדרה של טעויות, ביחס לנכון שזה לעבוד עם המרידיאנים, ועם היכולת של הגב להעביר גלים בתנועה, שמושגת על ידי כך ששמים את הישבן אחורה, נותנים למפסעה להיות כבדה. אבל החזה, פותחים קדימה ולמעלה באופטימיות עם החיוך, ופה אנחנו בשיווי משקל. תמיד הברכיים קצת כפופות, והעמידה שלנו רחבה, משאנחנו איפשהו על הטווח של השאיפה. בין השאיפה למשיפה, אז מקסימום שאיפה, הגן, יהיה יותר אחורה. מקסימום הנשיפה הוא חייב להיות אחורה, כשאנחנו מוציאים את האוויר. ואז איפה שאני נמצא מבחינת האוויר, על הציר של סגור, פתוח. אז מיומנות בסיסית ביציבות זה לשלוט על כפות הידיים וכמובן גם על כפות הרגליים. למשל להבין שזכירת האגודל בלבד מרימה את הרגל. לא צריך יותר. לא צריך להרים מפה ולסחוב עד שבסוף כף הרגל תעלה. רק האגודל מתעגלת והיא מרימה. רק האגודה. אז אנחנו בונים בסיס בכפות הרגליים, ולכן חייבים ללכת כמה שיותר יחף, ואם אפשר, אז בשטח, בין אם זה חוף הים, ובין אם זה בשדות,
וכמה שיותר לתת לכפות הרגליים להתענג על תחושת האדמה, שזו תחושת המקום שאנחנו מרגישים עם כפות הרגליים בדיוק איפה אנחנו נמצאים. אם יותר חי שם, פחות חי שם, נעים, כואב. אם כואב, צריכים לפתוח עוד יותר את החיוך ועוד יותר את האצבעות, וזה מנוגד לרפלקס של ההתכווצות של הכאב. ואז מגיעה תחושה שהיא אפילו קצת מענגת, בזמן שאנחנו ממשיכים לרוץ בחיוך, והיא עוברת. זה מצליח לי בגיל 55, לאורך שעתיים, שלוש, ארבע של ריצה בשטח. עכשיו, נחים. איך נחים? יורדים לקריאה. זו דרישת המינימום של גמישות של גוף אנושי, מסיבה פשוטה. כך ייעד לנו הטבע לעשות צרכים. ולכן, דרישת המינימום של גמישות מנקודת מבט של יציבות, ולדעתי בכלל, זה להיות מסוגל לרדת אל הפוזיציה שבה היינו אמורים לעשות צרכים. ותראו, אנשים במדינות עולם שלישי שעדיין עושים צרכים כך, או כל מי שעדיין עושה צרכים כך, גם במדינת העולם הפנטסטי שלנו, מי שעושה את זה, גמיש. גמיש, ואז גם יכול לעשות דברים כאלה. אפשר גם לבעוט עם זה. אפשר גם, אני 55, כן? עוד פעם. אז זה המינימום. וכדי שזה יעבוד טוב, אנחנו גם מורידים את הברכיים ונחים אל אצבעות הרגליים כדי שיוכלו להתפרס. להתפרס. כמה שיותר יותר מענג, אך. וכשסיימנו למתוח את אצבעות הרגליים, אנחנו נחים על גב כפות הרגליים ונותנים לעצמנו לאט לאט להרגיש עם זה יותר טוב. כשסיימנו לנוח פה, צריכים לזכור לטובת מה כל ההכנה הזו. יש שתי תנוחות מושלמות ביוגה. יש את ה-W, שהיא רוטציה של הרגליים החוצה, שמאפשרת לגוף לבוא קדימה, ואיפשהו פה אנחנו בשיווי משקל, וזה יופי של תנוחה של מדיטציה, למעט בעיה אחת, וזה שהמרידיאנים פתוחים. זאת אומרת, במדיטציה, כשאנחנו פתוחים, בישיבה. אם אנחנו רוצים לסגור את המרידיאנים של הרגליים ביחד, זה כבר הלוטוס.
כאשר הלוטוס מאפשר לנו לקשור את המרידיאנים למטה בצורה שנועלת את החלק התחתון של הגוף. כאשר סוגרים גם את המרידיאנים, של היד, ורק משאירים פתוח את המרווח בין האגודה לאצבע, שומרים על החלל, ואפשר להרפות במדיטציה של פתיחת העין השלישית. אותה צ'קרה שלא זזה, שם מפסיקים לזוז. אז יש לנו את הלוטוס, שמאפשרת את המדיטציה, שזה צלם האדם. היכולת שלו לארגן לאסנה אחת, לתנוחה אחת, יציבה ונינוחה את עצמו, לקשור את המרידיאנים כדי להעמיק במדיטציה. והתנוחת ה-W, שמומחים אומרים להורים לא לתת לילדים שלהם לשבת בזה, מחשש שהברכיים לא יעמדו בזה, מכיוון שהם אפילו לא יושבים בקריאה המומחים, ואז הברכיים שלהם קצת כואבות, והם חושבים שאם יעשו את זה יכאב עוד יותר, אומרים אל תיתנו את זה לילדים. אבל אנחנו רוצים את כל הרוטציה, כדי שיהיה לנו נוח בפנים, צריכה להיות לנו הפתיחה בחוץ, ואז בפנים זה הרפיה והתכנסות. איך עובדים על זה? בקלות. כאן יש לנו את המגן דוד. משולש בידיים, משולש ברגליים. למגן דוד, שזו האמת, אנחנו מגיעים דרך צד והיפוכו של כוח. זוכרים? שתי רגליים ברוטציה החוצה, שתי רגליים ברוטציה פנימה. פותחים רגל אחת, רוטציה החוצה, רוטציה פנימה, ומסתובבים. ככל שנסתובב מסביב לפרינאום, וניתן לכל הגוף לבטא את התנועה, לשני הכיוונים, נעבוד גם על הרוטציה פנימה, וגם על הרוטציה החוצה. אז אנחנו עושים, משחקים, ורוצים להיכנס בתוך המפרק, פנימה. כי הפרינאו מבפנים מסתובב. מבפנים הוא עושה את זה. וגם לצד השני. ואז כך מכשירים גם את הרוטציה החוצה, ה-W, שבתרבות שלנו היא כל כך מתקדמת שרק ילדים עוד מסוגלים. ואחר כך הם מסכנים, יושבים בכיסאות מול מסכים ומאבדים את זה. זו טרגדיה של התרבות שלנו, שמאבדים את זה. אז אם רק היינו זוכרים רגל פנימה, רגל החוצה לשני הצדדים, כל אחד יכול, גם אם הוא נשען לפה, כבר יותר טוב. והנה, יש תנועה, כל מקום שתהיו אתם מייצרים תנועה,
זה העיקרון של יציבות, מכיוון שזה העיקרון של הצ'י. הוא תמיד בזרימה. איפה הוא בזרימה? מסביב לשבע צ'קות. הפרינאום, שזה המקום שמסתובב סביבו כרגע. הבטן, שזה לפני הטבור, שזה המקום גם שאתם מכווצים את הנפסאות, התחושה עולה, אבל לא יותר גבוה מהבטן פה. או שאתם דוחסים את האוויר בצליל דומם, וזה יורד התחושה למטה, אבל לא יותר עמוק מפה, מאחורי הבטן. נקודת המפגש בין הדחיסה של הנשיפה לבין הערמה של המפסעה, שם הצ'קרה של הבטן. מעליה יש לנו את מקלעת השמש, את הצ'קרה של החזה, כשהיא פתוחה, אנחנו בשיווי משקל. ולכן אדם, בשביל להיות בשיווי משקל, חייב להיות עם, עם לב פתוח. פה יכול להיות סגור. לב פתוח. ולכן כל האנשים הרציניים האלה שמקיפים אותנו כיום, בלי חיוך לא יכול להיות להם פתיחה של הלב, הרי הוא סגור בתוך היציבה שנגמרה עם הרצינות של ההבאה. אנשים כמוכם, שבאו לפה בלב פתוח, לשמוח כאן במתן בחינם של ידע שצריך להיות של כולם, שזה ידע על העקרונות הבסיסיים של צלם האדם. מהצ'קרה של הלב הבאה זה הגרון, שהיא מעדיפה מסלול כזה. מאוד ריקוד הודי. קוברה? העין השלישית כבר אמרנו. כך זה עם עיניים פתוחות. אפשר גם לעצום. אבל כשעוצמים, אתם רואים, יש איזו התכנסות. בפתיחה יש התמלאות, ולכן יש שתי דרכים לטוס בתוך העין השלישית. עיניים עצומות ועיניים פתוחות לרווחה. וצ'קרת הכתר, שגם כן מעדיפה את המסלול הזה, האופקי, אבל בעצם אם רק נשחרר את הכוח, שזה הקונדליני, שרץ בתוך עמוד השדרה, אז הוא מגיע על הראש, ושם הוא מאתר את הנקודה הכי למעלה, והוא רוצה לצאת עוד. עוד, הכוח עולה למעלה, הראש צף. לא צריך להחזיק אותו. אפשר להרפות הכל, והראש לא ייפול. אפילו לא צריך להיות בלוטוס, מספיק חצי. פשוט עוזבים הכל, ומתברר שאם רק מאמינים שהראש לא ייפול, אז הוא לא נופל. איך יכול להיות דבר כזה? ראש מחייך לא יכול ליפול. תנסו, אם אתם מצליחים, לא יכול להיות. ראש רציני יכול ליפול. הוא קדימה מדי, בלי שיווי משקל. אז אנחנו פה במדיטציה של חיוך תמיד. כדי שהטייצ'י שלנו יהיה גדול, הצ'יקונג שלנו יהיה גדול, כדי שיהיה לנו מצב רוח טוב, וכדי שנשמח גם את האהובים והחברים ואלה שמבקרים אותנו, כך פתאום בימים נוראים אלה.